תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי, ותודה ענקית על 15,000 מנויים בערוץ. וואו, זה מטורף. תודה רבה לכם על כל הפרגון ועל כל ההודעות שמחממות לי את הלב. אתם שואלים אותי המון בתקופה האחרונה מאיפה אני קונה את הממרחים שלי, את הקינדר, את הרפאלו, את האוראו. אז היום באמת אפשר למצוא את הממרחים האלה בכל חנות מתמחה באפייה שנמצאת קרוב לבית שלכם. אבל למה לקנות שפשוט אפשר להכין בבית? ממרח קינדר, רפאלו ואוראו, מינימום מצרכים, מקסימום טעם. בואו נתחיל בסרטון. במעבד מזון נטחן 5 קינדר בואנו לבן ו3 בואנו חום עם 20 גרם חמאה מומסת עד לתערובת חלקה ואחידה. וזהו! ככה זה נראה. הדפסתי מדבקות עם לוגו והדבקתי על צנצנת. בעזרת שקית זילוף נעביר את הממרח לצנצנת. וטדאם! ממרח קינדר בואנו. לממרח הרפאלו נמיס במיקרו 50 גרם שוקולד לבן עם חצי פחית חלב מרוכז ו-20 גרם חמאה לתערובת חלקה. נעביר למעבד המזון ונוסיף 6 כדורי רפאלו, כף קוקוס טחון וכף שקדים גרוסים. נערבל לתערובת עם מעט גושים, אפשר לערבל יותר לתערובת חלקה. וככה זה נראה. נעביר את הממרח לצנצנת. וטדאם! ממרח רפאלו. לממרח הפררו עשיתי את אותה פעולה רק עם שוקולד חלב. במעבד המזון נערבל חצי כוס אגוזלוס כלואים עד לקבלת ממרח סמיך. בדיוק ככה. נוסיף את תערובת השוקולד ונערבל לאיחוד. נעביר לקערה ונוסיף חופן שברי אגוזים. נערבב ונעביר לצנצנת. וטדאם! ממרח פררו. ממרחים מושלמים, ללא מאמץ. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בערוץ. ונעבור למבחן הטעימה.